שקמתי לעולם אחר, עכשיו הכל מתחיל להתבהר, האנשים שם אחרים, במקום לצעוק הם מדברים, עולם אחר, מה יש לדבר עכשיו? צריך להתעורר ולהתחיל את החלום כבר עכשיו, למה לא היום? חלמתי שקמתי לעולם אחר, עולם שבו איש לא משקר, הצבעים שם רק צבעים, האנשים כולם שווים, עולם אחר, מה יש לדבר עכשיו? צריך להתעורר ולהתחיל את החלום כבר עכשיו, למה לא היום? כבר עכשיו, למה לא היום? למה לא היום?